מערכות חינוך דמוקרטיות בעולם מצהירות על עקרונות של שוויון הזדמנויות בחינוך ומצוינות. ההצהרות אינן קלות ליישום. כדי לאפשר שוויון הזדמנויות בחינוך, צריך ליצור אי שוויון בחינוך. התוכנית להיות איתך מיישמת תיאוריות פילוסופיות ופסיכולוגיות, כדוגמת הדיאלוג של מרטין בובר, המכוונות העצמית של דסי וריין, והחינוך ההומניסטי של קארל רוג'רס. את כיתות האם העמוסות תלמידים החלפנו בקבוצות הנחיה קטנות, ואת המחנך החלפנו במנחה קבוצה שמנהל דיאלוג אמיתי עם התלמידים. כדי ליצור שוויון הזדמנויות אמיתי בחינוך, צריך להכיר ולכבד את השונות והצרכים של התלמידים. לכן נבנו קבוצות למידה הומוגניות, ולכל קבוצה הותאמה שיטת הוראה ייחודית. אוטונומיה, מסוגלות, קשר, שייכות וביטחון הם צרכים חיוניים כדי לאפשר לתלמידים למידה ומימוש הצלחה. הותאמו שיטות הוראה על פי החוזקות של קבוצות הלמידה השונות. המורה מתאים את דפוס ההוראה לתלמידים ולא להפך. וכדי להשלים את השוויון בחינוך, חולקו גם משאבי שעות הוראה לקבוצות הלמידה השונות, בהתאם לקצב הלמידה ולרמת המסוגלות של הקבוצה. התוכנית מאפשרת אוטונומיה מחשבתית וביקורתית. התלמידים יוכלו להתאים לעצמם סגנון הוראה או קצב למידה, ולעבור קבוצות למידה בהתאם על פי ייעוץ והכוונה. התוכנית להיות איתך פותחה על ידי יעקב נחום ומופעלת משנת 2006 בתיכון חדש הרצליה ובעוד מספר בתי ספר בארץ. הישגיה של התוכנית הם במימוש שוויון הזדמנויות בחינוך ומצוינות אישית. על כן, מערכות חינוך השואפות למצוינות בחינוך יכוונו לאוטונומיה מחשבתית ולהכרה בשונות ובייחודיות של כל תלמיד ותלמידה. להיות איתך, כי כל ילד יכול.